היי לכולם, אני חן מזרחי מחן במטבח, ובסרטון הזה אני הולכת להראות לכם איך להכין עוגת בננות קלה, עסיסית, כיפית וטעימה. ומה שמאפיין במיוחד בעוגות בננות זה העסיסיות המטורפת שהבננה מעניקה לעוגה, ואני גם מוסיפה שוקולד קצוץ לעוגה הזאת, כי אני מתה על השילוב הזה של שוקולד ובננות, ואני באמת ממליצה לא לוותר על השוקולד הקצוץ, זה מוסיף משהו מיוחד וזה טעים בטוב. אז יאללה, בואו נעבור למצרכים שלנו. יש לי פה בננות כמובן, ביצים, סוכר, שמן, תמצית וניל, קמח, אבקת אפייה, קינמון, מעט מעט מלח ושוקולד קצוץ שקצצתי במעבד מזון. אפשר גם לקצוץ בסכין או להחליף בשוקולד צ'יפס, מה שתרצו. אני מתחילה מלמעוך את הבננות. הכי קל לעשות את זה עם מועך של תפוחי אדמה. אל תעשו עם מזלג, כמו שהייתי עושה פעם. זה הרבה יותר קשה לעשות עם מזלג, הרבה יותר קל לעשות עם מועך תפוחי אדמה. מועך, כן, תפוחי אדמה שהופך אותם לפירה. קיצור. זהו, מערכתי את כל הבננות שלי, הדלקתי כבר את התנור שלי ל-180 מעלות. ועכשיו אני אוסיף את הביצים, את הסוכר, את השמן והתמצית וניל, ואני טורפת את כל המרכיבים שלי ביחד לתערובת חלקה, ואחר כך אני אוסיף את כל המרכיבים היבשים שלי של העוגה. זהו, התערובת שלי אחידה, הסוכר נטמע בתוך התערובת של הביצים. אני מוסיפה את הקמח, קינמון ומעט מלח ופקית אחת של אבקת אפייה. ואני מערבבת עד שהתערובת שלי אחידה, לא מעבר לזה. זהו, התערובת שלי אחידה. עכשיו אני מוסיפה את השוקולד הקצוץ. שוב, אמרתי, אתם יכולים להוסיף גם שוקולד צ'יפס, אתם יכולים להוסיף אגוזים במקום, אתם יכולים להוסיף חמוציות, פקן מסוכר, פקן סיני. איזה עוד שילובים יכולים להיות? זהו, אני לא חושבת על עוד משהו, אבל לדעתי אין על שוקולד ובננות. אני מקפלת את השוקולד לתוך התערובת של העוגה. זה פשוט שילוב מדהים. כל כך טעים, באמת. תסמכו עליי על זה. אני אומרת לכם, אתם לא תתאכזבו. אני שופכת את התערובת של העוגה לתבנית English cake רגילה, מרופדת בנייר אפייה. או שאתם יכולים גם לשמן את התבנית ולצפות אותה בסוכר. זה גם לפעמים אני עושה, כשאני רוצה שזה יהיה כזה קרמלי מסביב. הסוכר כזה מתקרמל. אוקיי, זהו. שמתי את כל התערובת שלי של העוגה בתבנית. ואני מכניסה אותה לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות, כמו שאמרתי, לאפייה של 40-45 דקות, עד שקיסם שננעץ במרכז העוגה יוצא יבש, בלי פירורים. נתתי את העוגה מהתנור, ונתתי לה להסתנן לגמרי בתוך התבנית. אחרי שהצטנן לגמרי, הפכתי את התבנית, הוצאתי את הנייר אפייה, ושמתי אותה במגש של אני מגישה בו בעצם את העוגה. עכשיו אני אחתוך לי חתיכה. וואי, יש בורח, חבל על הזמן. אני דווקא לא רוצה מהסוף, אני רוצה חתיכה לא פינתית. תראו כמה היא רכה, כמה היא עסיסית, והשוקולד, הפצפוצי שוקולד הקטנים האלה שמשובצים את החוגה, זה כל כך טעים. זה מעולה, זה טעים, זה עסיסי, זה רך, זה מתוק עם השוקולד. זה פשוט מעולה, באמת. היא לא תחזיר אתכם העוגה הזאת, אני מבטיחה לכם. היא מעולה.
זה לא כמו העוגת בננה האמריקאי, שזה קוראים לה בננה ברד, שהיא יותר תחוסה כזאת, זה עוגה שהיא ממש עוגתית, היא רכה, היא עסיסית, וכמה שהיא פשוטה, ככה היא טעימה. אם אתם רוצים לראות את המתכון המלא, כנסו לאתר שלי, Hen in the Kitchen, ותירשמו לערוץ היוטיוב והפייסבוק, פייסבוק כדי להתעדכן בעוד סרטונים שאני מעלה. תודה שצפיתם בי, מקווה שנהנתם. אנחנו נתראה בסרטון הבא, ביי ביי.